שזה אני... שנייה רגע. הלו. כן. כן. הבנתי, כן, תוך 5 שעות במטולה. מה עם איזה דולפין נבלעת? את יודעת שאני בהיריון. לא. לא היום. לא. אנחנו ידענו כל הזמן שזה המצב. משימה אחת, אחרונה, וזהו. צפים אותי בדבור מראש הנקרא. תחכי לי שם. תוך 48 שעות אני חוזר, לא דקה אחת יותר. כמו שעון. געגעת? לא, אתה עצבני? אני בערך דבש. אתה יודע איך זה. יש כאלה שמכינים חומוס, יש כאלה שבונים שבבים, יש כאלה שהורגים מחבלים. לא עוד הרבה זמן. כדאי שתזכור את זה. מה קורה, דוקטור? זה כבר העשירי היום. בנימט. טוב, אתה לוקח אותו? דורון, אתה בא? דורון. אתה בא? לאן נוסעים? לפיקוד. פיקוד זה בגיבור, היית אומר, היינו נפגשים שם. לא לפיקוד הזה, לפיקוד. עכשיו תעשה לי טובה, לך תזריק לו מורפים שישתוק קצת ושים מלך כפפות שלא תתלכלך. לא נכנסים? תכף. אתה צריך רופא. תכף. אני צריך שתחתום לי על זה קודם. איפה העט שלי בנימט? 13 שנה לא חתמתי פה על שום דבר, עכשיו אני צריך לחתום על משהו. מה זה השטויות האלה? דורון, תקשיב. יש פה סוג של בלגן שלא אתה ולא אני מכירים. אם אתה לא חותם, אני לא יכול להכניס אותך. ואם אני לא מכניס אותך, קיבינימט על כולנו.
בוא ניכנס עכשיו. אני אכיר לך את החיילים שלך. איזה חיילים? אני עובד לבד, מקסימום עם רמי. אתה יודע מה היופי של החיים האלה? מה אני ממש אוהב עליהם? כל הזמן יש הפתעות. בוא כנס כבר. אלה החיילים? כן. צחיק אליי. כן, למה יש פה אזרח? תכיר, דורון. אלה הדפ"רים שלך. דניאל, שעבר פלסר גבעתי. מוטי, פלסר גולני. אבנר, פלסר חן. וכשהם לא מעוננים אחד לשני עם צוות משומן לגמרי. זה דורון והוא אחראי עליכם למשך ה-36 שעות הבאות. שאלות. כן, אבנר, שאלת קיטבג או שאלה אמיתית? אתמול בבוקר התחילו לחצות חיילי חיזבאללה את גבול הצפון. חלק מהם נראים כמו חיילים שנוטשים עמדות, חלק נלחמים בכוחותינו. אנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיבות, אבל השמועה אומרת שזה כנראה קשור לנשק חדש שמפתח האיש הזה. תכירו, עטאללה חסן מנצור, מספר 3 בחיזבאללה. מספר 3 שלהם זה לא... מוטי, אתה קורא יותר מדי עיתונים. מנצור הוא מספר 3 האמיתי. והאיש הזה, על פי כל החשדות, מפתח עכשיו נשק ביולוגי שאם הוא יופנה לכיוון שלנו, יהיה לנו רע מאוד מאוד. זונות. מה זה הנשק הזה? אם הוא עושה את מה שאנחנו חושבים שהוא עושה, כדאי לכם מאוד לבטל את הטיול הבא שלכם להודו. אתם נכנסים ללבנון. אתם מגיעים לבית של מנצור. אתם שולפים אותו משם. חי. לצורך העניין יש לכם 36 שעות החל מעוד שעתיים. שיהיה לכם ברור. אתם לא יושבים עכשיו בכיתה הזאת. אתם לא קיבלתם את המשימה הזאת. ומהמשימה הזאת חוזרים רק בדרך אחת. עם מנצור. בחיים. איך מיכל עם כל זה? תחיה. מחכה לי מול נהריה. אל תצפה לקבל הזמנה אלינו בקרוב. אף פעם לא חשבתי שנהיה חברים הכי טובים. מצד שני, מי האמין שנחיה עד עכשיו, אה? אני מזכיר לך, זו פעם אחרונה. הבטחתי לי. איך אתה ישן בלילות? נו, מה אתה אומר? על מה? הביאו לנו מילואימניק. לנו. זוגנו זה בכלל עסק דפוק. להביא לפה חיזבאללה בחיים? אני חושב שהמטרה שלהם זה דיפלומטיה, הם מנסים לפתור את העניין בלי להיכנס לעוד חזית עם הערבים. הם מבינים רק כוח אלה, אבל איכשהו כל פעם מוציאים אותנו מטומטמים ששורפים להם כפרים. מרשים. רמבו, תזכור רק שאנחנו לא אמורים לתאר את השטח, כן? נכנסים, מביאים את מנצור, יוצאים החוצה. כן, המפקד. ואתה לא קורא לי המפקד, אתה קורא לי דורון. יש למישהו סטופית? כוסיות. 3 דקות, מסדר בחוץ. בהחלט, אדוני, זה עבר קודם אצל שר הביטחון. כן, אדוני. הם יוצאים עכשיו. דורון גבע. אין לי כל ספק.
שרפו כולם. כמובן, אדוני. קדימה. 36 שעות, זה המקסימום. כן, אדוני. רק מה שהם צריכים לדעת. מוטי, למה אתה מתגלח? גם ככה לא רואים רכב בזיפים. אבנר, מה אתה עושה? אתה לא תבין. למה? כי אני כושי? אבנר, מה אתה צוחק? אתה נראה כמו אשך כשר. כשזה מגיע מתמפית כמוך זה דווקא מחמאה. אבנר, אתה נראה כמו 100 שערים. גרסה 2.0. אתה יודע שאני לא חרדי ואני לא מבין מה יש לך ממני. מה עשיתי לך כבר? אובמה כועס עליך כי הוא רוצה ללכת לאוניברסיטה, אבל למדינה נגמר הכסף לאתיופים. הבעיה עם אובמה שלא מבין שאתיופים יכולים להיות רק נהגים בצה"ל. גם במג"ב, כי הם צריכים לבדוף אחרי האחמדים הקטנים. מה לעשות שכושים רצים הכי מהר. מה עכשיו? ממקוף לגן עדן? קוסבי רדמן זה המקם החדש ומזן במוח עליו כבר חודש. יופי. אז אבא שלי ושלך צריכים לעבוד כמו חמורים כדי שהצבא יקנה למתנחל הזה צעצוע חדש. תשמע, קוסבי, הבעיה שלך, אחי, שאתה לא מבין שאתה עדיין כושי שוקולד. כשעלינו לארץ עם מוסקבה, אבא שלי היה כושי שוקולד. כל שלי לימד פה כיתה ז' חשבון, וברוסיה הוא המרצה באוניברסיטה. אז כאן אנחנו היינו כושי שוקולד. אבל אז אתם הגעתם, ועם הזמן אנחנו התקדמנו בדרגה. היום אני כושי מוקה, עוד מעט כל הכושים מאריתריאה יהפכו לכושי שוקולד. אתה תתקדם בדרגה לכושי מוקה, ואני בכלל כבר יצא בר אמיתי. טמבל. בינתיים הומואים, אל תשכחו שיש לנו זן בתחת כמה מחבלים, זה הכי חשוב. הגענו לנקודה, כדור בקנה. " 36 שעות, כן? תדייקו. אני מחכה לכם רבע שעה, אפילו לא דקה אחת יותר. בטח באותו מקום? שום דבר לא משתנה.
אני לא מצליח לזהות, אבל בטוח יש שם משהו. דורון אינדיאני. זה כלב של מישהו. איך אתה יודע? עולב. זה אומר שאנחנו קרובים לכפר. דורון, אנחנו בכיוון? זה רק כמו קישקה. צ'ונט לשבת. זה בן אדם. זה לא נראה כמו של בן אדם. יכול להיות של פרה או גם של חזיר בר. יש פה מלא חיות גדולות באזור, 100%. ראית פעם איברים פנויים של בן אדם? בטח, כמה פעמים. איזה מלאכה? אבנר, אל תסתכל, זה לא עבר הכשר. אתה רואה משהו? עצם די גדול, סטטי. עכשיו נזכרים? המשטרת הגירה באזור? נראה לי כמו 30 מטר לפנים. שחררו נצרות, תהיו מוכנים. לא לגעת באוטומט. לפקוח עיניים, 5 דקות מנוחה, מבנה היקפי.
גדל והתקדש מהרבה ואמרו אמן. בעלמה דיברה קירותי וימליך מלכותי בחיי חונו וימי חונו ובחיי את הכל. דורון, מה קורה פה? זה גופה טריה. אולי יומיים. נכון. זה אומר ששלחו לפה חוליה קודמת, לא? אנחנו לא הראשונים. זה לא אומר כלום, זה רק אומר שאתה צריך להיות מאוד ערני עכשיו. אנחנו מאוד קרובים לבית של מנצור. נו באמת. תביא לי את הפלאפון שלך. על מה אתה מדבר? אני לא אספר להם. מתי הרווחת את הפעם היחידה שלך איתי. כדי שאין פה תמונות עירום של החברה שלך. חבל שתמצא אותם באתר של החיזבאללה. אתה בטוח שאתה מילואימניק? מי אמר שאני מילואימניק? אולי בגלל זה אתה לא מבין שאנחנו לא הראשונים שבאו לפה. תשמע, אני מבין שאתה מבואס מהמפקד החדש. כל הזין בלהיות אתה. אבל מה שחשוב כרגע זה למצוא את מנצור. לא אכפת לך מי אני באמת, ולא אכפת לך מי היה פה קודם. כל מה שאתה רוצה לעשות, זה מה שאני אומר לך לעשות. אם אתה לא רוצה לגמור כמוהו. ברור? שעה 3 מעבר לקו הראשון של העצים. בטח ציידים. אז איפה החיות הגדולות שדיברת עליהן? קבלו תיקון שעה 9. שעה 12. שעה 2. מה אתה חושב שאתה עושה? אתה מנסה להרוג אותי? מרכז מסה, אומר לך משהו? פאק. כוספי, בסדר? פאק. כוספי, הכל בסדר, פתחנו אותם. חלאס עם הקוסבי עכשיו. זה לא חיזבאללה, אנחנו מכירים חיזבאללה. זה לא הם. אבנר, עזוב אותו, תסתכל במקם. רוצו תנטרלו אותו בן זונה! רוצו!
דווקא כוסית. הפרענו לכם, מה כושי? היא לבד פה. נואל. איך אתה יודע איך קוראים לה? It's okay. כן, אתה פאקינג יודע איך קוראים למחבלת הזאת, אם הייתם קוראים תיק המשימה, הייתם מבינים שהיא יכולה להוביל אותנו בקלות למנצור. אז אם היא יכולה להוביל אותנו למנצור בקלות, למה אתה מחכה בדיוק, אה? בוא נוציא ממנה את המידע הזה כמו שצריך, נו! אני לא חושב שהיא ירתה עלינו. היא שמחה לראות אותי. בטח, יחת וסנברת אותה, היא האויב. אויב. There are more coming. מה זה, מה היא אמרה? You have to be ready. More will come before nightfall. I'm going to let you speak. And I need you to be very honest with me. I have no problem to tie you to the trees outside. תשאל את הזונה הערבייה הזאת מה יודעת על הפסיכים האלה. הם לא פסיכים, יא שיקור. בחיים לא נתקענו עם חמושים כאלה. הם גם לא חמושים, יש שחור. הם נושכים. מה זה החרא הזה, יא זונה? אה? רק אני מדבר איתה. יש לך מספיק מה לעשות בינתיים. כמו להבין מה שאתה לא מספר לנו? או כמו להבין למה שלחו לפה חוליה לפנינו? חלאס.
Shukran. No. Where is your father? זאת הבת של מנצור? בת זונה. I'll ask again. Where is your father? My father is dead. They killed him When? when it all started. 5 days ago. It didn't start 5 days ago. It started yesterday. It did start 5 days ago. My father was the first to die. Don't lie to me. I know you're lying. Don't try to protect him. We're not here to kill him. We all want this to be over, just like yourself. And your father can help us. Just like he did before. Listen to yourself. Thinking you know what's going on. You were sent on a suicide mission and you're acting like you're in control. What are you talking about? I'm really glad you guys are here, because now maybe I have a chance to survive a few more hours. But my father can't help you. He's dead. He died right in front of me. Get away from him. His blood is contagious. I'm not lying. Your friend's already dead. You can get infected from his blood. בוא לפה כבר. סוף! זאת המאמין הכלבה המסריחה הזאת? יכול להירגע? כן? אז אולי הגיע הזמן שהמפקד הגיבור שלנו התחיל לספר לנו מה קורה פה. כי בינתיים לא סיפרת לנו כלום. אני לא יודע מי אתה בכלל, אבל יש פה חבורה של פסיכים שמנסים למשוך אותנו. אחי, תירגע! סתום את הפה! אולי במקום להיות נחמדים לכלבה המסריחה הזאת, בוא נתחיל להוציא לה מידע? מוכן להפסיק להיות היסטרי. ומאיפה אבא שלך? Where's your father? Where's your father? אחי! Where's your father? זו פעם אחרונה שאני אומר לך. תהיה רגוע. עבדים כושים הייתם ועבדים כושים תישארו. רוצה למצוא זין של עבד כושי? Don't do that. They smell the smoke. Do you know how to help him? You can't help him. He will die and become one of them. The infection is already inside him. אל תקשיב לאבנר. הכל יהיה בסדר. Then you better start telling us everything you know, starting from the location of your father. We don't have much time. Our army is coming. I'm sure that after all the expensive education you got in London, you know what that means. I guess you know my father was working with you. He's not really your enemy. 6 months ago, I came back to Lebanon to help my father with his research. He was working with an Israeli senior general, Gideon. My father realized that our leadership will lead us to another war. Sheikh Nasrallah was sure that my father is making a biological weapon against you. But in fact, it was a virus developed by your scientists in order to eliminate our leadership. The purpose was to create an anti-detectable toxin which would be inserted into our leaders' drinking water. In autopsies, it would show that the subject died from a counterattack of his immune system. Gideon pushed father to finish developing. The virus was not ready, and my father decided to test the virus on himself. We planned to prepare the antidote while my father would lay sick. But something went wrong. My father was the first of them. The toxin had a new influence on the human blood. תעזרו לי פה, כי האנגלית שלי לא משהו. היא אומרת את מה שאני חושב שהיא אומרת, ואתם עוד קונים את הסיפור המוצוץ מהתחת הזה? לא ראית מה קורה בחוץ? זה באמת נשמע לך כל כך מופרך? I alerted Gideon about what has happened while my father started to infect everyone around us. I told him we need to bring father to Israel to diagnose him and to work on an antidote before it's too late. Gideon promised me everything will be all right.
but the unit he sent wasn't really helpful. ידעתי שהייתה פה יחידה לפנינו. אתה כל כך חכם, בטוח יש בך דם לבן. עכשיו, איך אני יוצא מפה ואת מי צריך להרוג בדרך? I don't know if there's any point to bring my father. It's been a few days. Don't know the state he's in. But he's patient 0, the first one. If he's still alive, a blood sample may help us. דורון, אנחנו חייבים לדווח לגידי. זה לא יעזור. אם היחידה לפנינו לא הצליחה, גם אנחנו לא נצליח. אבל כוח גדול יותר רק יכול... They always try to get in at nightfall. And they're still human, sort of. They used to be us. But they can't see well at night. Although they can learn. Any animal can learn. And the noise your friend is making isn't any good to us. אוקיי, איפה הקשר? בואו נחשוב קצת לפני שאנחנו עושים פה משהו. אין פה סיכוי למשא ומתן, המצב פה הולך רק ומתדרדר, הוא יצא משליטה. כן, אז כל מה שאתה רוצה לדווח לגידי ממש לא מעניין אותו. אז מה אתה בעצם אומר? אני אומר שבעוד 18 שעות צה"ל הולך להוריד פה כמות זרחן שלא ראית בחיים שלך. זה מה שאני אומר. זה מה שגידי רוצה לעשות וזה מה שכתוב בפרוטוקול. אז בוא נהיה מוכנים. נשק דרוך, כדור בקנה, נעשה פה את הלילה ונצא בבוקר. יש? Are you sure your father is patient 0? קוד, כאן וודו 5, עבור. קוד, כאן וודו 5, עבור. וודו 5, קוד, רות עבור. קבל שלילי על המטרה, אני חוזר, שלילי על המטרה, הוא מת. וודו 5, כאן קוד, בצעו וידוב מוחלט. קוד, קבל שהאזור לא מתואר, מלא נשכנים באזור, אני חוזר, מלא נשכנים. וודו 5, לא מעניין אותי, בשביל זה אתה שם, עבור. גידי, תפסיק זיין את השכל וחלאס עם הנדבר המזוין הזה, בוא נדבר תכלס, אתה שלחת אותי פה להביא משת"פ מת והבת שלו מספרת שאתה אחראי על כל מה שקורה פה. דורון, יש לך מזל שאנחנו בערוץ מאובטח. מה שהיא מספרת לך לא חשוב, מה שחשוב זה שתמצאו את מנצור השקרן הזה ותביאו לי אותו לפה. הוא היחיד שיכול לעזור לנו עם מה שקורה פה עכשיו, מבחינתי, תביא אותו חי או מת. הנשכנים הגיעו אליכם, עבור. כן, וזה הכל באשמתו. זה לא מה שנואל מספרת. אז תביא את הכלבה ביחד איתו. לפחות שהיא תעזור לנו לסדר את הבלגן שאבא שלה עשה כאן. מה קורה שם? אתם בסדר? כולם בחיים? כאילו שזה מעניין אותך. מה אמרת? אמרתי שיש לך יופי של תוכנית. או שאני מביא את מנצור אליך ואז אף אחד לא יודע מה הפשלה שלך, או שאתה מפגיז פה את כל האזור יחד איתנו. אתה מנסה להיפטר ממני, גידי. מה כוס במואב? תסתכל במקם. נראה outside. מה אתה עושה?
רימון! מה שצריך לעשות זה תפסיק להתחפש. דורון, תחזור לקשר מיד. דורון, תענה לי מיד. 5 כאן קוקות. אתה כבר לא המפקד שלי יותר, אתה זוכר? אני סיימתי. אז לך תזדיין. אני הולך להביא את הדם של מנצור, לשים את נואל בקריה, וכדאי מאוד שיחכה שם צוות מדעי שיתחיל לעבוד על חיסון מהדם שלו. ואחרי זה אני אפרק לך את הפרצוף. סוף. How much time does he have? Maybe until morning, maybe less. The toxin is in his blood for a while now. Okay. We'll do Avner watch, and at sunrise we'll go to find Mansour. We need to take his blood so Noel can work on an antidote in Tel Aviv. Can you take us to the last place you saw your father? I can lead you there. המצב בישראל נהיה גרוע מרגע לרגע. מעכשיו היא אחת משלנו. ברור? זה ברור לך? לא, תשמע, אני לא מבין שאני אומר את זה, אבל אנחנו קו ההגנה האחרון. אבא שלה הוא החולה הראשון. אם נביא דגימת דם שלו ואותה לתל אביב, יש סיכוי לצאת מכל המצב הזה. אז למה שלא נצא עכשיו? היא אמרה שהם לא רואים טוב בחושך. בוא נעוף מפה כבר. אתה רוצה להיות בופה של הרעבים על לך על זה? חוץ מזה, מישהו נתן לך אמרל? פשוט יופי. אנחנו בפאקינג לבנון 3 כאן. מה עם מסוק? מי יוריד לך לפה מסוק, תגיד לי, הקיקלופ ששלח אותך לפה? אם הוא רוצה לצאת החוצה בחושך, לבריאות. גם ככה הוא שחור ולא רואים אותו. אבל אני רוצה למות באור יום. ככה אני רואה מי הורג אותי. אז יאללה, בוא נעשה שמשון הגיבור. איך אנחנו מגיעים לתל אביב? Is everything all right? Yeah. Oh, that's a funny question to ask. By the way, what's his name? How do you know it's mine? I saw a photograph of yourself in the bedroom. You know, at first, there were 4 of us here. Myself and 3 of your soldiers. He was in charge. You see, ever since I came back to Lebanon, to this house, I tried so hard not to go in there. My old bedroom. When I was 15, I was kidnapped from that room in the middle of the night by your forces. Gideon used me as leverage to convince my father to work with you. For years, I believed my father sent me to London so he can work with Hezbollah. And I was so angry with him that he's using me to get back at your country for kidnapping me. I had no idea he was trying to protect me. Your friend wanted to secure that empty room. But you can't secure bad memories. מגיע לכם, לא תתעסקו איתנו, לא נתעסק איתכם. זה האחרון.
מוטי, כואב לי. אני יודע, גבר. יהיה בסדר. אני מרגיש מוזר. הכל בוער לי בפנים. אני מת מרעב. כואבתי הרגל. אל תדאג, עוד מעט הכל יהיה בסדר. מוטי, למה אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא? אחי, זה ממש לא הזמן לזה עכשיו. אתה יודע למה אני מאמין בו? כי הוא הופך אותי לאדם שלם יותר. אתה לא רוצה להיות אדם שלם יותר? אחי, חלאס עם אלוהים. זה לא הזמן עכשיו. מוטי, צ'ונט לשבת היה יציאה טובה, נכון? כן, אחי. יש לי עוד בדיחה. לא קוראים לי מוטי באמת. יש לי שם שבאתי איתו לארץ. איזה? קוראים לי טוגואדה. בעזרת האל באמרית. מגיע לך. פאק. באמת רעב. אתם חושבים שזה היה קשה? You need to kill him. I don't kill my own men. He's not one of your men anymore. דורון, לא בטוח שיהפוך לאחד מהם. He's just making noise and inviting them in. We need to shut him up and fast. We don't need to do shit. You're not one of us. You're a terrorist. מישהו רוצה להגיד משהו? אנחנו לא לוקחים את הגופה שלו בחזרה? לא, אנחנו מוציאים אותה החוצה כדי שהריח לא ימשוך אותה. אנחנו לא יכולים להשאיר אותו לחיות האלה. אין ברירה. He's going to come back. ידעתי שמזנת לנו במוח. מהרגע שהגיע לפה היא לא הפסיקה לזן לנו במוח על האורגיות של אבא שלה ושל... יש לך! פרסונה? מוטי! We have a 2-hour walk. Stay quiet. Don't be too close to each other. Noise in the middle. Moti is closing.
And if she's right, it's not gonna be easy. Okay? תסמוך על חיזבאללה שיפתחו נשק להשמדה המונית בתוך מקום מזרחי. Moti, you and I are gonna find Mansour. Daniel, take care of the explosives. Keep Noel alive. למה דווקא אני תקוע איתה? אתה אמרת בעצמך, כושים רצים הכי מהר. Remember, whoever finds Mansour, do not kill him. We need his blood as fresh as possible. אתה מבין מה אתה צריך לעשות? אתה מבין שהיא חייבת להגיע לתל אביב? אתה תהיה ילד גדול? No terrorist bullshit. Yes? Only if you manage to keep yourself in your pants, Rambo.
birds. Stop the poetry and help me with the shit. Hear us. Osama, they know we're here already. וואלה, עם בן זונה. Пиздец. מה עושה? אתה לא יוצא מפה בלי מנצו. קבל, אנחנו לא לבד. אני חוזר, אנחנו לא לבד.
אנחנו במטבח. יש כאן בלוני גז שיכולים לתת חיפוי מול דרך החוצה. קבל גם שהכניסה למעבדה נמצאת פה. אנחנו בדרך אליך, ניכנס למעבדה ביחד. קבל ביטול, מצאנו את מנצור, תכין את המלכודים. יש לי את הדם של מנצור, תצלקו משם. They got the blood. And my father. קום, קדימה, קדימה. נו? קח את הדם, תביא את זה לישראל. בשום פנים ואופן, אתה חוזר איתי לארץ, קדימה. דורון, תהיה בן אדם. אל תיתן לי להפוך לאחד מהם, אתה יודע בדיוק מה יקרה לי. Look at me. 5 minutes with you, and I'm planting explosives. עכשיו קח את זה, וטוס החוצה. טוס החוצה. קדימה, מה קרה למוטי? תמשיכו בלעדיי. אמרתי לך שלא! סמבק, הם מגיעים יאללה, מוטי! בוא נשחור אותו! We have to get out of here! דורון, חבשתי רבי. תמשיכו בלעדיי. עשיתי את שלי קדימה. תמשיכו! מה זה שטויות האלה, דורון? מוטי בא איתנו! מצטער. קדימה, דניאל. קמון. אתה הומו. היה לי כבוד, השארתי עם הומו כמוך. תראה להם מה זה תגואדה. תראה להם מה השם שלך אומר. בעזרת השם.
קדימה קוסטומו, הם באים! Out of bullets. When we get to Tel Aviv, I want this back. Yes? Where'd you get that? Moti made a mistake. Turned out to be a good idea. What happened? My wife threw out the phone to the dolphins. Calling Gideon. מסור למשה דיין שנחזיין אותה עין החזרה. גידי? דורון. דורון זה אתה. גידי, זה דורון, מה קורה? אל תחזרו דורון. אתה שומע אותי? אל תחזרו לפה. יש לנו את הדם של מנצור. You listen to me now. We can still fix what we've done. We still have a chance to make things right. I saw your father. Still alive, my father. And saw no humanity in his eyes. You got me out of that house. And you're going to take me to Tel Aviv so I can make this bloody antidote for my father and for everyone else. If there's even 1% chance that I can go back there. Hey. It's too late. You don't have the privilege to break down or give up now. You people pushed my father into this hell, and you owe me that chance to bring him back. סמר, אפילו מוזיקה נורמלית. תשאיר את זה, שיר טוב.
אפשר גם אחת? When I was 19, 13 years ago, I got my first assignment from Gidi. He wanted to apply pressure on a certain Lebanese activist. And my mission was to kidnap his daughter. I was very young, and I believed I'm doing good, that I'm doing good for my country. And now all I remember is your stupid teddy bear. I'm sorry. I really am sorry. Me and my father, we thought we were helping the peace effort as well. What the hell with that? What's done is done. נערי אין ראש הנקרא not an option. Our only way to get to the boat is with that little boat over there. Around them. Through them. היאכטה ריקה. מיכל יודעת שזה מסוכן להיות למעלה עכשיו, היא בטח נמצאת למטה. Daniel and me, we go first, no one goes behind. No. You do pick and roll. Now I show you what I know. אנחנו בבלי זמנו. Are you ready? Let's kill them all.
You two go to the boat. I stay here and back you up. Oh no. איזה קרב? ליד הגדר. יאללה, טוסו, אין לי הרבה זמן. כאילו יוצא לך בחזור. לעבור בראשון אחרי שאתה מוריד את נועל בקריה. לחפש את אבא שלי. זה לא דש ממני. זה שלי. שלא יעזור כלום. צ'ס גם חבורה של הומואים. What are you waiting for? מה אתה חושב שתעשה? תן את הדם שלו. אף אחד לא יקבל את החיסון הזה לפניי. אם אני לא מתחסן, אף אחד לא מתחסן. כל מה שעשיתי, עשיתי בשביל המדינה. אתה לא תבין את זה, כי אתה בסך הכל בורג. אתה כלי. אתה עושה מה שאני אומר לך. אז תיתן לי את הדם. How are you, sweetie? Did you enjoy London? Did you know we paid for it? Go to hell. אתה רוצה שהיא תחיה? אתה רוצה שמיכל תחיה? תן לי את הדם. שלחת אותי למות, יא בן זונה. שלחתי אותך לעוד משימה, כמו 1000 משימות ששלחתי אותך בעבר, ואתה יודע למה? כי אתה לא שואל שאלות. אתה מבצע פקודות, אתה החייל המושלם. בגלל זה הבאת את הדם, ובגלל זה אתה תהיה איתי עוד הרבה מאוד שנים. איך? תזדיין, אני לא עובד אצלך יותר. זה החיים שלך. אין לך כלום חוץ ממני. אתה לא מסוגל, בלי ההרג ובלי הדם, אז תפסיק להתכחש לעצמך. מה אתה חושב שחתמת? מטומטם. על סודיות, חתמת עוד 5 שנים, וזה לא משנה, דורון, אתה יודע למה? כי אותי עוזבים רק בדרך אחת. בשקית שחורה. תן לי את הדם, שהבא בראש שלה. בוא, ילד טוב, בוא. בוא, שים את זה אצלי ביד. תן לי את הדם. שים את זה אצלי ביד. אני הבטחתי לך אתמול שנפתח את הצורה, נכון? לא צריך לקיים.
Need a hand? You bastard. איחרת. איחרת. זה היום הרביעי למשבר שתוקף את מדינת ישראל, ויש דיווחים על גילויי אלימות נוספים במזרח התיכון. קבוצת פעילי תנועות שמאל ותנועות נוער ערכו היום הפגנה בכיכר רבין בקריאה להפסקת האלימות ברחבי הארץ. ההפגנה נקטעה בעקבות התקפה אלימה של אזרחים, ככל הנראה נגועים במחלה, שהחלו להתפרע במהלך ההפגנה הזאת. סליחה, אני מציע שנקרא לילד בשמו. אלה לא אנשים שנגועים במחלה, אלה אנשים שמתו וחזרו לחיים. זה לא אוקיי. כאן טמון כל ההבדל הגדול. אני מבקש להבהיר שאין עדיין אישור רשמי ממשרד הבריאות שמדובר במה שאתה מכנה מתים חיים. אז בוא נכנה אותם כמו שאנחנו רוצים לכנות אותם, זאת לא הנקודה. אני שואל שאלה אחת מאוד מאוד פשוטה, רפי, והשאלה היא כזאת: האם לא אנחנו אלה שאשמים במצב? הרי בעצם מה מבדיל אותנו מהמתים חיים? תגידו לי אתם. הבנו. מה, זה שהם רוצים לאכול אותנו? מה אנחנו עושים במדינה הזאת 60 שנה? תגיד לי אתה, רפי. תראה, עם כל הכבוד, הבחור הצדיק התמר הזה שיפרח כרז עבור נראה שתולים בבית השם. אני חייב רק להגיד משפט אחד. לא יכול להיות שדבר כזה יסתובב בין הרחובות אצל עם ישראל בעם היהודי. זה גזירה תנכית. כבוד הרב, לא. טוב. אתה רוצה לדבר איתי על גזירה תנכית? באמת רוצה לדבר איתי על גזירה תנכית? בוא נדבר על דברים יותר קונקרטיים, כמו איך מביאים את המתים חיים אל שולחן הדיונים ומדברים איתם, מבינים אותם, מגיעים איתם לעמק השווה וחיים איתם בשלום, בהרמוניה ובאחווה. ואתה יודע למה, כבוד הרב? כי זאת המדינה של כולנו. בבקשה. אני מבקש ממך, אני מבקש. הכל מתחיל בדברים הקטנים. בבית כנסת, בתהילים, בספר התורה, בצדיקים שמתפללים בשביל עם ישראל, ואנחנו לא עושים דבר בשביל דבר. אבל אני אגיד לך משהו אחד. בפרק 8 פסוק י"ו, פרק ט"ז, כתוב שהמתים לא יהיה להם מקום בגיהנום, הם הלכו בין החיים. חטאנו, פשענו, אנחנו משלמים. אלוהים החליט וכך יהיה.